טוב, חג שמח, מועדים לשמחה, אנחנו בסוכות. יש לנו מפגש מיוחד של שמחת בית השואבה, שזה גם בעצם כינוס הקהל. בסוכות שאחרי שמיטה, המלך היה אוסף את כל העם לבית המקדש, והיה עושה כינוס גדול של הקהל. אנחנו נדבר עליו בהמשך. בואו נתחיל מ... משהו באמת לא בסדר איתו, ואני לא יודעת מה. אני מחבה בחזרה ומדליקה שוב. יש לו, עובר עליו משהו, על הפסנתר, ואני לא יודעת מה. Try again, כמו שאומרים. שאבן פריד שר על 1, 2, 3, 4, 5, 6 ו-7, ועכשיו הגיע 8 שמעל הטבע, שיר על שנת הקהל, בדיוק לשנה שלנו. אנחנו נעשה עוד כמה ששנים של הקהל. בואו נתחיל מחוב שיש לי. קודם כל אמרתי שנקדיש את המפגש שלנו היום לשני אנשים. אחד זה לרפואה שלמה למרים דבורה בת שרה. מרים דבורה הגיעה מהונגריה. אישה מאוד מאוד מיוחדת, היא עכשיו חולה, היא לגמרי לבד, אין לה משפחה פה, והיא מאוד ביקשה שאנחנו נקדיש את השיעור לרב שלה, שנפטר לפני 40 שנה בדיוק, ביום שלישי של חול המועד. קראו לו משה בן ישראל מאיר הכהן וייס, הוא היה רב ראשי בהונגריה, כן, הוא היה רב מאוד מאוד גדול, מאוד חשוב, מנהיג קהילה, מנהיג עדה, והוא נפטר ערירי. הוא איבד את כל המשפחה בשואה, וזה יום הפטירה שלו. זה חוב אחד. יש לי עוד חוב אחר. שבוע שעבר, או שבוע לפני, מתי שזה היה שיעור שלפני יום כיפור, שבוע שעבר לא היה שיעור כזה יום כיפור, שבוע לפני זה, לפני שבועיים, דיברנו על 10 לשונות, 10 פרקים של פיוטים שאומרים בליל יום כיפור, ואת אחד הכי חשובים שכחנו. שזה היה כי הנה כחומר, ואתם לא אמרתם כלום, דילגנו על אחד מהניגונים. Thank you.
אז היה חוב מפעם שעברה, שלא ניגענו אותו בעברית. כי הנה ככה אומר, זה ניגון עין וו, עין זין, בספר ניגון עין וו, אני חושב, בספר הניגונים. לא זוכרת. הלחין אותו רבי אהרון חריטונוב, אחד מהאחים חריטונוב, למרות שבספר כתוב רבי שלום חריטונוב, אבל זו טעות. מי שהלחין את הניגון הנפלא הזה, זה דווקא רבי אהרון. לא, זה לא עין וו ולא עין זין, זה ניגון אחר. צריך להיות סמך משהו, בוא נראה. לא, איפה אתה? זה לא מהשיעור של היום. בספר הניגונים כתוב שהלחין אותו רבי שלום חריטונוב, אבל זאת טעות. מי שהלחין את זה זה אח שלו. סיפרתי שנה שעברה שהיה לי ויכוח שלם בקבוצה של הניגונים, מי הלחין את זה? ניגון סמך וו, זה כן, 66, סמך וו. מי הלחין אותו? והתווכחתי והתווכחתי, אמרתי כתוב בספר וזה ופה וגם פה וגם שם. ואז הוא אומר לי, כן, אבל האבא שלי אמר שהדוד אמר. אמרתי, מי זה אבא שלך? מי הסבא? אומר לי, חריטונוב. אז הוא ממשפחת חריטונוב, אמר, במשפחה ידוע שזה אהרון ולא שלום חריטונוב. אז שם נגמר הוויכוח. אז אנחנו הולכים לעשות ניגונים גם של סוכות, גם של שמחה, גם שקשורים עם הקהל, וגם עם שמחת תורה. כבר הגיע הזמן לקראת שמחת תורה. בואו נתחיל עם ניגון לשמחת תורה. סוף הסיפור שלנו, שזה שמחת תורה, אבל הכל מוביל לשם. אומרים שהמאה קולות של השופר בראש השנה נפחים לסכך. הסכך זה סמך וכף וכך, ביחד זה מאה. זה המאה קולות שתקענו בראש השנה נפחים לסכך. יש עוד אמירה של חז"ל שהכתורת, האשן של הכתורת שמכניס כהן גדול לקודש הקודשים, גם כן הופך לסכך. לענני הכבוד ולסכך שלנו. והכל מוביל אותנו לקראת שמחת תורה. כי בראש השנה, ביום כיפור, במיוחד ביום כיפור, היה החתונה שלנו. אמרנו שהנעילה זה חדר ייחוד עם הקדוש ברוך הוא. וחג סוכות זה הריקודים. רוקדים את השמחה הזאת של הנישואים עם הקדוש ברוך הוא. אז חג סוכות זה נקרא החג. מי שלא ראה את שמחת בית השואבה, לא ראה שמחה מימיו, כך אומרים חז"ל. בוא נפתח בעוד ניגון שמח. Bye.
שנחשב כל כך כל כך חבדי, בעצם הולחן על ידי, לפחות ההתחלה שלו, על ידי מוניש חזן. מוניש חזן היה מונס או מוניש, שהיה חזן בצ'ורטקוב, הוא היה שייך לחסידות צ'ורטקוב וכתב ניגונים להרבה חסידיות. הניגון הזה הגיע לחב"ד, הוא מאוד מאוד חמוד, הוא מאוד מאוד שמח. יש ניגון מאוד דומה לו בחב"ד גם כן, עוד אחד שאני מאוד אוהבת. מי שיש לה סבלנות שתחפש. בוא נעבור לאחד הניגונים שמסביר לנו מה זה בעצם הקהל. היה יהודי צדיק אחד בירושלים עיר הקודש בשם יוסף מרטון, עליו השלום, הוא נפטר לפני כמה שנים. יוסף מרטון היה אחד מהמארגנים ומנצחים על המקהלה של חב"ד, שחב"ד היו עושים ערבי הסברה, והוא הכין ניגון לכבוד שנת הקהל. באיזה שנה זה היה, אולי בממבב, ממזיין, אני לא יודעת באיזה שנה הוא הכין את זה. מקץ 7 שנים במועד שנת השמיטה בחג הסוכות, זה הפסוק בפרשת וילך אם אני לא טועה, במועד חג הסוכות, בבוא כל ישראל לראות את פני השם במקום אשר יבחר,
ואז הקדוש ברוך אומר, הקהל את העם, האנשים, הנשים והטף, למען ישמעו, למען ילמדו ויראו את השם אלוקיכם. הרש"י מפורסם, האנשים למה באו כדי ללמוד, אנשים למה באו כדי לשמוע, והטף למה באו כדי להביא לשכר למביאיהם, זה שאנחנו הבאנו את הילדים הקטנים איתנו. שנזכה עוד השנה שהמלך יקבץ אותנו באמת בבית המקדש לעשות הקהל, הוא היה קורא בתורה, בתורה שניתנה על ידי משה רבנו בכבודו ובעצמו, הוא היה מוציא אותה פעם בשבע שנים וקורא בה. אז הנה, מקץ שבע שנים. שנה שלמה של שנת הקל, אז אנחנו נחזור על זה מספיק פעמים עד שתדעו את הכל, ונשלח בקבוצה את המילים ואת התווים. זה ניגון של רבי יוסף מרטון עליו השלום. עכשיו, לאורך ימים ושנים טובות, יש ניגון אחר של רבי ישראל אידלסון. ישראל אידלסון כתב ניגון הקל יותר מאוחר, אני לא יודעת גם כן, אבל אולי גם כן מנבב. ושמרו לעשות, ושמרו לעשות את כל הדין.
ניגון של ישראל אידלסון, לאורך ימים בשנים טובות. יש ניגון אחד של פיאמנטה, אני לא מכירה אותו, אבל יש ניגון מאוד מאוד מעניין, שדווקא מי שביקש אותו וצירף את המילים למנגינה, היה הרבי בכבודו ובעצמו. וכנראה בשעת הקהל, לא זוכרת איזה שנה זה היה, הרבי ביקש לפני ההקפות של שמחת תורה, הוא ביקש שיוסיפו פסוק נוסף ויצמיד אותו למנגינה מאוד ידועה, הנני מביא אותם מארץ צפון וקיבצתים מירכתי ארץ, בם עיוור ופיסח הרע ויולדת יחדיו, קהל גדול ישובו הנה. זה עיקר המילים שהרבי הדגיש, זה קהל גדול, שכולם ביחד, זה קהל גדול באחדות גדולה עם הרבה גרים שמצטרפים לעם ישראל. כל העניין של ההקהל זה קהל גדול שישוב הנה בגאולה האמיתית והשלמה. הנני ישראל מתקבץ לארץ ישראל. אנחנו עדיין בגלות, אנחנו עדיין מתפללים לגאולה השלמה. מריחים כבר ברקע, כמו שמריחים גשם, מריחים כבר שהגאולה עוד רגע, עוד רגע איתנו כאן. היום היה יום השלישי של חול המועד. לא, יום השלישי של סוכות. כן, יום השלישי של סוכות, לא של חול המועד, יום השלישי של סוכות. היה קצת שדיברנו ביום השלישי של חול המועד, זה מחר, יום חמישי, אבל היום היה יום רביעי, באמריקה זה עדיין, יש לנו כאן אורחות מבחוץ גם כן, והושענות שאומרים ביום השלישי של סוכות, זה הושענה אום אני חומה, הושענה ברק החמה, הושענה גאולה וסורה, הושענה דמתה לתמר, מה המילים האלה אומרות? זה הכל שבחים של עם ישראל. אום אני חומה, אני אומה חזקה ובצורה כמו חומה. ברק החמה, מהירה כמו השמש. גולה וסורה. אנחנו בתוך הגולה והסירו אותנו, זרקו אותנו לגלות. דמתה לתמר. בכל זאת,
יש לנו לב אחד לאבינו שבשמיים. יש ניגון נפלא שכתב רבי לוי יצחק מברדיצ'ה, והוא מוסיף שם את המילים החמות והמתוקות. או ברמלה וידר המעלה, עוד מעלה ועוד מעלה של עם ישראל, עוד מעלה ויותר מעלה, או מניחומה. או ברמלה וידר המעלה, ברק החמה. דח, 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 למרות שלמרות שגולה וסועה, חץ, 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 איזה קודם? חץ, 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 חץ זה למרות ש, even though, חץ זה even though, חץ, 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 גולה וסועה, דח, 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 דמתה לתמר. בכל זאת, דמתה לתמר. כמו שהרבי אמר לצעוק, we want משיח נער, רוצים משיח עכשיו, לא רוצים לחכות יותר. זה הניגון היחמד הזה של אום הניחומה. עשיתי רשימה של דברים לשיר איתכם, בואו נראה. יש בשמחת גם אחרים, ויש ניגונים של נענועים. בואו נעבור לארבע מילים. הארבע מילים, ארבע מילים שנוטלים בסוכות. יש בה המון חסידויות, ניגונים מאוד מאוד עמוקים על הנענועים. יש לנו ניגון נענועים שהוא של הרוז'ינר, של רבי ישראל מרוז'ין. אני לא זוכרת מי היה שר את זה בתקיעות ומי היה שר את זה בנענועים. בכל אופן, ברגעים האלה של ההתחכנונים, או הוא או רבי לוי יצחק מברדיצ'ה היו שרים את זה. אחד בתקיעות ואחד זה לפני, בזמן הנענועים של הלולב. יש גם אנה השם נפלא, נפלא של מוז'יץ. אני חושבת שמשק, אני לא זוכרת אותו מספיק טוב, אבל בואו נעשה את הניגון של הרוז'ינה. Thank you.
אותו, את הניגון הנפלא הזה, של רבי ישראל מרוז'ין, שרים את זה בל"ג בעומר, במירון, לפני ההדלקה של בויאן, שם גזע רוז'ין. ואם מוכר לכם הניגון, אתם בטח זוכרות את הדרור, דרור יקרא לבין נגבר, שכנראה מגיע מהניגון הזה. ואם צריכים את הדרור בבר, ואם שמחים ולא ישבר, צעקה של הניגון המקורי של רוז'ין. תזכירו לי לשלוח לכם את זה בקבוצה, יש ניגון של אנא השם, בזמן הנענועים כנראה, ששאל את זה בן צבי שקר כל כך, כל כך יפה. אנא, אנא השם, אנא, אנא השם, כמה השתפחות יש שם, נפלא נפלא. יש ניגון על איזה שאומרים לשיר בחב"ד על הללות השם. הללו את השם, הכל גויים שפחו, שפחו הכל. הגיע עלינו חזק, האמת השם של הלל, ואומרים את ההושנות, ומקיפים את הבימה עם הארבע מינים, שרים שיר מאוד מאוד אהוב על הרבי. את הניגון הזה לחין הרב דוקטור אברהם טברסקי, זכרונו לברכה. הוא היה אומר שכשהוא ראה שהוא לא יכול להיות אדמו"ר, אז הוא הלך להיות פסיכיאטר, בסוף הוא היה גם שניהם. אחד מגזל טברסקי, מהאדמו"רים של חסידות טברסקי, הוא היה בן אדם מדהים. הוא הלחין את הניגון הזה לכבוד החתונה של הבת, וזה התפשט לפי כל תפוצות ישראל. יש סיפורים מצחיקים שהוא הגיע לירושלים ושרו לו את זה, לא ידעו שזה ניגון שלו. והניגון הזה הגיע מירושלים, חזרה לארצות הברית, הגיע אל הרבי, והרבי מאוד אהב אותו. בלוויה של הרב טברסקי, לפני שנתיים אני לא טועה, לא כל כך מזמן, הוא לא ביקש שום דבר, שום מספקדים, רק ששירו את השיר הזה. זה הניגון שלו, ואיזה ניגון אני מתכוונת? הושיע את עמך וברך את נחלתך מורם, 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 מורם בנעשה, מורם בנעשה מנדלה הושיע את עמך וברך את נחלתך מורם, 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 מורם בנעשה, מורם בנעשה מנדלה הושיע Thank you.
להושיע את עמך, שיהיה לכם קל לשיר, אני מקווה שאתם שורות. זה התוועדות ביחד, אנחנו עושות שמחה בית השבע, רק מה לעשות שמשיח עוד לא פה, ואי אפשר לשיר בבת אחת עם מיקרופונים פתוחים, אז אתם צריכות לסבול לשמוע אותי שרה, ואתם שרות כל אחת לעצמה, אבל אני מקווה שביחד איתי. הושיע את עמך, וברך את נחלתך, וגם בהושענא רבה, בהושענא רבה שוב שרים, שערי שמיים פתח, בעוצרך טוב לנו תפתח, תושיענו ורים אל תמתח, והושיענו אלוקי ישענו. יש עוד המון שירים שיכולנו לשיר על, על, על ההושענות ועל הלל ועל סוכות, והזמן שלנו הולך להיגמר. בואו נעשה עוד כמה דברים לכבוד שמחת תורה. קודם כל אומרים ש... שואלים, בחסידות אנחנו שואלים, למה חוגגים, קודם כל למה חוגגים את שמחת תורה בסוכות ולא בשבועות? למה דווקא בסוכות אנחנו מתחילים גומרים את התורה? שזו שאלה מאוד מעניינת, אבל עוד שאלה מאוד מאוד שקשורה כן אלינו, למה רוקדים עם ספר התורה פתוח, סגור? בשבועות אנחנו מקבלים את התורה, אנחנו הולכים ללמוד אותה, וכל אחד לפי הערך שלו מקבל אותה. בשמחת תורה זה שייך לכולם. אנחנו רוקדים עם הספר סגור, לא אומרים, הוא למדן והוא יותר שייך, הוא לא הספיק ללמוד וזה לא קשור אליו, זה קשור לכולם. אנחנו מחבקים את הספר תורה כשהוא סגור, ומי הרגליים של הספר תורה, כדי שהספר התורה יוכל לרקוד איתנו, זה אנחנו. אנחנו שמחים בשמחה של התורה שמתחילים, שמסיימים ומתחילים מחדש, נעוץ סופם בתחילתם. מה המילה האחרונה בתורה? מי יודעת מה המילה האחרונה? לעיני כל ישראל. ישראל זה אותיות שיר כל. הקדוש ברוך הוא אוהב שיר, הנה, הוכחה, בסוף התורה, שיר כל. מה המילה הראשונה בתורה? תמיד מצמידים את זה ישר חזרה להתחלה. מה המילה הראשונה בתורה? בראשית. אם הופכים את האותיות של בראשית, מקבלים שיר תאב. הקדוש ברוך הוא רוצה שיר. הנה, כל התורה, שבת שעברה קראנו, האזינו השמיים והדבר, השירה. העניין של השירה כל כך חשוב, זה השירה שהקדוש ברוך הוא שר, בעצם משה שר שירה בשביל הקדוש ברוך הוא, על הקשר עם עם ישראל, האזינו שלנו לדבר. יש סיפור נחמד על הבת של הבעל שם טוב, שלא היו לה ילדים, והיא מאוד מאוד רצתה ילד, והיא ראתה את היהודים הצדיקים, התלמידים של אבא שלה, של הבעל שם טוב, רוקדים בשמחת תורה, היא ראתה את האש, את ההתלהבות, ואז היא ראתה שאחד מהם נקראו לו נעליים, והוא עומד בצד עצוב כי הוא לא יכול לרקוד. אז היא אמרה לו, אם אני אביא לך זוג נעליים, מה תיתן לי? אז הוא מסתכל עליה כאילו, היא אומרת, תברך אותי בבן ואני מביאה לך זוג נעליים. והוא בירך אותה, היא הביאה לו נעליים, ובתוך השנה, או לשנה הבאה, נולד לבן. ואני חושבת שאולי זה הדגל מחנה אפרים.
בכל אופן, הנעליים האלה של שמחת תורה שנקראות, אנחנו... כל הקומה שלמה רוקדת, מהראש, וזה לא רק הראש, זה בעיקר הרגליים בשמחת תורה, הרגליים שנושאות את כל הראש. מספרים על הרבי לויצחק מברדיצ'ב, שביום כיפור היה לו בעיה עם השטן, שההבנות של עם ישראל עמדו להכריע את הכף, והוא לא ידע מה לעשות, ואז הוא רץ והביא את כל הנעליים שנקראו בשמחת תורה מהריקודים, שם את זה לכף השנייה, ואז זה הכריע. אז הריקודים של שמחת תורה זה מאוד חשוב. יש לנו ריקוד בשמחת תורה שמגיע מהאבא של הרבי, מלויק, רבי לויק, רבי לויק יצחק שניאורסון, האבא של הרבי, והוא אמר שמקובל אצלם במשפחה שהניגון הזה רקדו אצל אדמו"ר הזקן בהקפות. של זה. יש אחת מעניינת שהגיעה מהעיירה נבל, שהיה שר את זה רבי אברהם, לא זוכרת מה שמו. מי שהעביר לנו את זה, זה רבי זלמן לוין, מכפר חב"ד. האברהם הזה, מיור, זה אני חושב, אברהם מיור, שהוא לימד אותה את הניגון. והוא כל כך התלהב ממנו, וכל כך שר, הוא הצמיד עליו את המילים שישו ושמחו בשמחת תורה. איך זה מתחיל? Thank you.
ומשריכים ישראל, ויש מתיקל, ויש כל כך הרבה שירים עוד. אחד הנגונים. אותו בספר הניגונים, אני רק לא זוכרת באיזה חלק הוא נמצא. ניגון נורא נורא פשוט, הנה, זה ניגון קופסה מחי. בספר הניגונים... בוא נראה אם כתוב עליו משהו. קופסה מחי. איפה אתה? חלק שני. לא, חלק ראשון. לא כתוב עליו כלום, רק שזה ניגוני ריקוד. קוף סמך ה. רק שזה ניגוני ריקוד. כן, צריך להמשיך את הרבי אמר. איזה רבי אמר? הרבי כנראה הרשב. כי מי שמדבר פה זה הרבי הרייץ, בתפשין צדיק ח', שהאבא שלו אמר שהרבי, אדמור הזקן, היה ממשיך את אור המוחין לתוך הריקודים. לא רק בנגינה, אלא גם בריקוד עצמו. עד שרגליים ידעו מי הן, של מי הם, של מי הרגליים, את מי הן משמשות כאלה, את מי הן נוסעות. אז הרגליים בשמחת תורה מאוד חשוב. בואו נגמור עם הנקוד שהתחלנו. כולה, ונתראה בשבוע הבא.